ענר שאל אותנו, למה האצבעות מתקמטות במים? ובכן ענר, יש הסוברים שהתקמטות האצבעות מלווה את בני האדם עוד מתקופת האדם הקדמון. האדם הקדמון חי במערה, והיה צריך להסתדר בטבע. כשהאצבעות מתקמטות הן פחות מחליקות. ככה, האדם הקדמון הצליח לטפס על עצים מבלי להחליק, גם אם הוא היה רטוב. או להחזיק מקלות ואבנים בידיים רטובות, מבלי שהם יחליקו לו מהידיים. הא?